שלום עידן. שלום. אני פחדתי מהבלונים בגלל שזה טיפה מפחיד, כי למשל שבלון מתפוצץ אז אתה נבהל, ולדעתי זה טיפונת מפחיד. פעם זה היה נורא מפחיד בשבילי, אבל עכשיו התגברתי על הפחד. שאת גירדת את הבלון, שפשפת אותו, אז אני נורא פחדתי, ושהפסק אז כבר נרגעתי. האחים שלי עזרו לי, הם עשו את מה שאמרתי להם, מה שטל עשתה, והם עזרו לי, הם גירדו את הבלון, ושאמרתי להם להפסיק, שאני לא אבהל, אז הם הפסיקו. ואחר כך הם עשו, והם המשיכו, ולא אמרתי להם להפסיק, כי כבר זה לא הפחיד אותי. הבלון הוא עזר לי מבחינת שכאילו, אם הקסם מתפוצץ, אז אם הקסם מתפוצץ זה כמו שהבלון מתפוצץ. והבלון לא התפוצץ, שזה מאוד עזר. וכאילו לא הרגשתי שהקסם נפל, שהוא לא זה. אז זה יותר עזר לי. תודה רבה עידן. בבקשה.